תכירו, זה הרב גוטליב. שלום הרב, מה נשמע? ברוך השם. יופי. היה איזה גילוי השבוע שהטריד חלקים באוכלוסייה על כך שהחרדים יש להם איזה קומבינה לקבל משכנתאות למרות שאין להם הכנסה, כל מיני הלבנות של שחור, כל מיני דברים שרק חרדים איכשהו יכולים לעשות. כן. זה עורר הרבה כעס. כן. מה אתה אומר? אני אספר סיפור אישי קטן שלי, שבזמנו שילמנו ארנונה כמו שצריך, למרות שיהודי שיושב בישיבה יכול להיפטר מארנונה וכו'. אנחנו שילמנו. דיברתי עם איזה ראש ישיבה אחד מאוד מפורסם, אמרתי לו, אנחנו משלמים את הארנונה. אז הוא שאל אותי, למה? למה אתם משלמים את הארנונה? אמרתי לו, מה זאת אומרת? אנחנו, יש לנו. אם לא היה לי כסף, אז לא היה לי מה לשלם. אבל ברוך השם היה לנו, ולמה לא לתמוך במערכת שמסביב? אז הוא אמר לי, תשמע, כל מה שאפשר לגנוב מהמדינה, זה מצווה. עכשיו, וזה דבר ששמעתי אותו הרבה פעמים, מכל מיני פוסקים רציניים, כל מה שאפשר לגנוב מהמדינה זה מצווה. לגנוב, אתה משתמש במילה לגנוב, לא לקחת, להעלים, להחמיק. לגנוב. אוקיי. מה הנקודה כאן? הנקודה היא, יש כאן מלחמת תרבויות, יש כאן שאלה מאוד מאוד מהותית. זאת אומרת, הציבור החרדי, הוא אומר, אני לא רוצה לתת את הכסף שלי בשביל אתלטיקה, כדורגל והקאמרי. זה לא מעניין אותי. לא רק שזה לא מעניין אותי, זה נוגד לגמרי את כל התרבות שלי. אז למה שאני אתן כסף לדבר הזה? כמה שאני יכול למנוע את הדבר הזה, אז זה מצווה. אז כאן יש שאלה עקרונית, האם, אני מבין שיש פה שתי תרבויות, אבל בכל אופן, אנחנו חיים כאן, ואנחנו נהנים מכבישים, מתשתיות, מכל מיני דברים. גם יהודי חרדי שחי בארצות הברית, הוא צריך לשלם את המיסים שלו. אז הנקודה היא שאני סבור, למרות שיש לי פה בעיה עם התרבות הזאת, אבל בכל אופן אני לא יכול לנתק את עצמי מכל המערכת, ואני חושב שבמסגרת החוק, אז כל אחד צריך לעשות את מה שהחוק מחייב. לא לעשות כל מיני קומבינציות כאלו ואחרות. יש אדמו"רים, דרך אגב, שהטילו ממש וטו על העניין הזה לחסידים שלהם ודרשו שהכל יעשה על פי החוק. אוקיי. אבל לא מהסיבה של ההשתתפות עם כל הציבוריות, אלא מהסיבה של חילול השם. שאם תופסים יהודי עם קומבינות כאלו ואחרות, יהודי דתי, אז יוצא כאילו שהתורה והקדוש ברוך הוא הם בזבל. אז לכן אל תעשו את זה. אבל לא בגלל הנקודה של השתתפות עם הציבוריות הישראלית. מה זה משנה מה הנקודה? העיקר שעובדים על פי החוק, אבל זה מביא אותי להרהר בנקודה אחרת, שהרי הציבור החרדי זקוק למשכנתאות רבות מאוד, מכיוון שהציבור החרדי מתרבה בקצב מאוד גבוה. וכל פעם שמדברים על ענייני הילודה בחברה החרדית, כאילו כל הפיוזים קופצים, אסור לדבר על זה, כל אחד זכאי וזה טוב, יש לעודד וכו' וכו'. אני רוצה לשאול אותך באמת, זו השאלה הכי רגישה הרי, לדבר איתה על חרדים, על העניין של הריבוי הטבעי. כן. האם זה טבעי להתרבות בכמויות כאלה של אז קודם אני רוצה לשאול, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא ציווה אותנו את הציווי הזה? פרו ורבו. מה הסיפור פה? שמה צריך את זה? הוא גם לא אמר בלי גבול. נכון, נכון. אבל אני רוצה להבין מה זה הדבר הזה, אז התשובה היא פשוטה. אנחנו יודעים שהבורא הוא הטוב האמיתי, וזאת אינדיקציה פשוט. חיות לא מתרבות בשבי, בגלל שלא כל כך טוב להם. אז מנסים לייצר להם את התנאים הסביבתיים, שיהיה להם הכי טוב בכדי שיתרבו. אז הריבוי הוא עדות על זה שהמצב טוב. כן. לכן הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו פרו ורבו, כי הוא רוצה שהמצב שלנו יהיה טוב, וזה עדות לכך. אוקיי. אבל אני נתקלתי אתמול במסמך שהופנה לבית דין חרדי, ושם כתב יהודי חרדי כמה וכמה שאלות, והשאלות הן רציניות ביותר. האם
האם אישה יכולה לקבל פטור מכל הדבר הזה? בגלל סיבות רפואיות למשל, גוף או נפש, בגלל סיבות כלכליות, וגם בגלל סיבות פשוטות, שאם יש יותר מדי ילדים, יש חשש גדול מאוד שחלק מהם לפחות לא יוכלו לקבל את התשומת לב ואת החמימות ואת מה שילד צריך לקבל. כי בוא נגיד את האמת, יש מעט מאוד הורים שבאמת מסוגלים להתמודד עם כמות ילדים גדולה. נכון. ואני מכיר פשוט כל כך הרבה ילדים שגדלו במשפחות ברוכות ילדים ופשוט גדלו מוזנחים. נכון. נכון מאוד, אני מסכים עם זה ויודע את זה. לכן אני סבור, אנחנו צריכים לקיים את הציווי של פרו ורבו, אבל כתוב גם מצד שני וחי בהם ולא שימות בהם. זאת אומרת, היום כל אישה, גם גבר, יכולים לגשת ולתאר את המצב. המצב היום הוא שיש הרבה מאוד מחלות נפש, יש דיכאונות, יש חרדתיות. על סמך כל הרקע הזה, בוודאי שיכולים לקבל היתר, אם לא להפסיק את זה לגמרי, לפחות לעשות רווחים הרבה יותר גדולים, בשביל לשקם את המצב, חייבים לעשות את זה. גם בשביל ההורים וגם בשביל הילדים. זוהי חובה, זאת אומרת, זה לא חוכמה מצד הציווי הזה של פרו ורבו להביא ילדים בלי סוף, ובסוף יוצא שחלק מהילדים באמת יוצאים מוזנחים מאוד עם בעיות כאלו ואחרות, גם ההורים מתמוטטים. למה? אני קולט הורים חרדים שלמשל עכשיו בחופש. זוהי בעיה עצומה. איך מחזיקים את הילדים פה? וכשחוזרת שנת הלימודים, זה ממש פתרון גדול בשביל ההורים. כן. זאת אומרת שקשה מאוד להתמודד עם הדבר הזה. אז זה שילד חצי יום הוא לא נמצא, או שלושת רבעי יום הוא לא נמצא, אז זה אנחת רווחה בשביל ההורים. שזה אומר שהעסק הוא מאוד בעייתי. לכן אני חושב שבמסגרת הציווי הזה של פרו ורבו, צריך לעשות את זה בצורה מושכלת. יש היום את כל האמצעים הרפואיים לעשות הפסקות גדולות בשביל ההורים והילדים. יאמר לי כבודו, יחסך לקעקועים? זה אסור. אסור מהתורה. אוקיי. זה היה נחשב מנהג הגויים וכו' וכו'. אז